ולא פארתי שמך בעלילות גבורה, בשלל קרבות. רק עץ, ידיי נטעו, חופי ירדן שוקטים. רק שביל כבשו רגליי על פני שדות. אכן דלה מאוד, ידעתי זאת האם, אכן דלה מאוד מנחת ביתך. רק כל תרועת הגיל ביום יגע האור, רק בכי במסתרים עליי עינייך. כשאני קראתי את השיר הזה, והמילים רק שביל כבשו רגליי על פני שדות, זה מיד הכניס אותי לעמיתים. הראשון הדוברים שאני רוצה להזמין זה עמית אורן. חבוד. דוקטור עמית אורן. פרופסור. מה? עמית אורן זה אבא שלו, אומר לי. שתדעו כולם. האוטו למטה. איזה כבוד. אם אתם תסתכלו במייל שנשלח, אתם תראו את הסרט שהדס הלב השקיע והכינה. אז תהיו בשקט, תהיו בשקט, תשמעו. כן שומעים? כן. אחלה. אז לא לדבר שם ביציאה. אם אתם תסתכלו על הסרטים הנפלאים שהדס הלב הכינה, אתם תראו שמה שהסיפור של עמיתים לטיולים הוא סיפור שיש לו הרבה אבות, כמו כל הצלחה. וכולנו כמובן מכירים את האבא של האבא, לא סתם אבא של אבא הוא סבא, סבא עמית, שאבא של האבא של ההצלחות. אבל למעשה מה שבעיקר חשוב בכל הסיפור של עמיתים לטיולים זה העובדה שהשם עמיתים לטיולים מבטא למעשה את המורכבות של כל חלק וחלק בפאזל הענק הזה של עמיתים לטיולים. למעשה מי שנמצא פה זה כמובן קצה הקרחון בחום הזה שהגיעו ספציפית היום, אבל כולכם יודעים שיש 15,000 איש, 20,000 איש שקיימים בקבוצות, שלמעשה עמיתים לטיולים הוא פרויקט משותף של כולנו. זה לא עמית הערת, עמית אורן, אברהם אש, זאב רוטקוף, מאיר רוטר וכמה שמות קטנטנים, זה לא. זה כל אחד ואחד מכם וכל אחד ואחד מהאנשים שלא הגיעו היום ושאני מקווה לומר שגם היה רוצה להגיע ולא הצליח. ולמעשה בגלל זה למעשה החגיגה של הסולו עמיתים לטיולים היא חגיגה שבו דווקא אני רוצה להודות לכל אחד ואחד מכם כחלק שווה אליי במסע העצום הזה שחוגג עכשיו עשור. ותודה רבה רבה לכל אחד ואחד מכם בכל פעם שהגיע, שלקח חלק ולו בצידה הכי קטנה או בהשתתפות בכנס בודד או משהו כזה, כי למעשה זה מה שמייצר את המפעל הזה של עמיתים לטיולים, ההשתתפות האקטיבית של כל אחד ואחד. ואני רוצה לומר לכם תודה רבה לכולכם. תודה רבה, יישר כוח. לפני שאני אקרא, אני כבר אקרא לאייל נמרי לבוא לפה לתת כמה מילים, אני אספר סיפור קצר שקשור לתקופה שאנחנו נמצאים בין יום העצמאות ויום הזיכרון ליום ירושלים. מעשה ברב של הכותל, מעשה ברב של הכותל שהגיע, אייל, אתה יכול כבר להתקרב אליי, הרב של הכותל שהגיע והוא רואה מחזה מדהים. הוא רואה יהודי שמתקרב ומנשק את הכותל. טוב, זה כולנו מכירים, אנחנו יודעים מה זה. אבל הבן אדם הזה הולך אחורה, ואחרי זה עוד פעם חוזר ומנשק את האבנים של הכותל. ופעם שלישית הוא הולך אחורה, וחוזר עוד פעם ומנשק את הכותל, ורב הכותל אמר, תקשיבו, ראיתי הרבה דברים מוזרים, דבר כזה עוד לא ראיתי. מה הסיפור? מה הולך כאן? הוא תופס את היהודי הזה ואומר לו, יהודי יקר, פעם ראשונה שנשקת את הכותל לא היה לי שאלות, אבל פעם שנייה ושלישית, אמר לו יהודי הזה, תפתחו את הלב שלכם ואת האוזניים טוב, תשובה מדהימה. הוא אמר לו, פעם ראשונה שאני נשקתי את הכותל זה כי אני רציתי לנשק את הכותל. פעם שנייה שניגשתי לכותל זה כי הכותל רצה לנשק אותי. אנחנו הגענו לארץ ישראל אחרי 2000 שנות גלות, והגענו ברוך השם, אחרי מלחמת ששת הימים לירושלים, לכל המקומות. ולא רק אנחנו התגעגענו אל הארץ הזאת, גם הארץ הזאת התגעגעה אלינו. חושב שעמיתים לטיולים זה אחד הביטויים הקטנים, אייל, בכבוד. לכל אחד ואחד מכל הנמצאים, צריך להודות לכל אחד ואחד מהנמצאים, באמת אתם בעצם מהווים את המסד למפעל הענק הזה של עמיתים לטיולים.
אני כל פעם מתפעם מהמפעל הזה, יוצא לי לדבר עם עמית כמה פעמים בשבוע בשעות הקטנות של הלילה, והוא פשוט מנוע טורבו. זאת אומרת, הוא מצליח להמציא מסלולים בכל החתכים, הן מהתקופה המקראית, מהתקופות השונות, עד לימינו אנו, לתקופת תש"ח, בחתכים של גיאוגרפיה, של היסטוריה. ממש שפו, המפעל הזה הוא אדיר, איכשהו עובר כזה מתחת לרדאר של התקשורת, אני לא מבין את זה, אבל 20,000 איש מסוגלים פה במדינה הזאת לשנות הוויה. זה הכל באמת תודות לעמית. כל פעם אני אומר לו, תוריד קצת את הטון, תוריד קצת את ה... אל תלחץ על הגז, תן, יש עוד הרבה שנים לעשות את זה. ופתאום אנחנו נתקלים בשניים ושלושה וארבעה מפעלים תוך שבוע, וזה מדהים. ובאמת, עמית שפו, כי זה לא טוב, זאת לא עבודה. איך אני אומר, הוא עובד בזה בחצי משרה, בין השעות 12 ל-6 לפנות בוקר. אז באמת שפו לעמית ושפו לכולכם, ונמשיך עם שרשרת הדורות. תודה. רבי יהודה הלוי כתב שיר, אני לא אקרא מי ומהו, איפה אתם כולכם מכירים, לדעתי גם את השיר היפהפה הזה, יפה נוף, מסוס תבל, קריה למלך רב. לך נחשפה נפשי מפעתי מערב, המון רחמי נקמר כי הזכרה קדם. כבודך אשר גלה ונבך אשר חרב. ומי יתנני על כנפי נשרים, עד ערבה בדמעתי עפרייך והתערב. דרשתיך ואם מלכך אין בך. ואם במקום צרי גלעדך נחש שרף וגם עקרב, עלו את אבנייך החונן והשקם, וטעם רגבייך לפי מדבש יערב. עמית הררת, איפה אתה? אני מתכבד להזמין אותך לשאת כמה מילים, בכבוד. ולא עשיתי שום הקדמה, ראית? רגע, קודם תציג את עצמך. בפרופיל, סבא, עמית, בפרופיל. סבא. עמית, אין לו חולצה. אני בדרך כלל לא שוכח, אבל שכחתי לצלם את הקטע שתיאר את הכניסה לתל שכם. כתב את זה אברהם בנימין, גר ביצהר. אני אנסה לשחזר מה כתוב שם. באמצע הלילה, פורקים מהאוטובוסים, עם ישראל, נערות עם שמלות על הרצפה, חסידים, חבר'ה בכופתרים עם בלייזרים, חבר'ה שהגיעו מתל אביב ומאפולה ומכל מקום, ובשביל מה להגיע לתל שכם המקראי. וזה היופי, זאת אומרת, אני כל פעם אנסה להסביר מה זה עמיתים לטיולים, אנשים כבר מתחילים לקלוט מה זה המורשת שהוקמה פה. זה באמת קבוצה שאוהבת ומעוניינת לדעת מה קורה אחרי כל תל, אחרי כל תעלה. והיא מוכנה לקום ב-4 בבוקר או ב-2 לפנות בוקר. ואני אקצר את דבריי ואני כבר אגיד לכם, המשימה הבאה שלכם זה למלא 10 אוטובוסים ב-16 למאי, ביום ראשון לפנות בוקר, ערב חג שבועות, להתייצב בכביש אלון במושב מכורה, עולים על 10 אוטובוסים, חבר'ה, כל אחד יצטרך להביא את כולם. נכנסים לתל תרצה, לתל פארה. בסדר? ויש להם ילדים טובים, אחר כך גם ליהנות בידן. אז תפילת שחרית, אני כבר אומר, כל מי שמחפש להתפלל בנט וכל דבר, תפילת שחרית ב8:30 בבוקר כשחוזרים למחורה. בסדר? וכל מי שלא ישלחו לי מיילים בעצות. בסדר? בסדר? אני רוצה להגיד פה באמת תודה לאשתי רחל, תרימי את היד. לגמרי. עברנו לכלים חד פעמים בבית, קניתי רוחץ כלים במוצאי שבתות ובכלל, ובלעדיה לא הייתי נמצא פה. אופליה עזרה לי פה
בנושא של החולצות היה לי פה מחלוקת עם הדסה. אני רציתי כמו שבחולצה הכתומה שיהיה פה לוגו גדול כמו אצל חזי, בוא רגע. והלכתי לאשתי, לא, לפני זה הלכתי ללחן ולהדס שלי, לבת לי הדס, הם אמרו, אתה יכול לעשות לוגו גדול, זה בסדר גמור, עובר. אשתי, מה זה משמין? לא, אשתי באה ואמרה, כדי שהחולצה הזאת תהיה שימושית, והשופטת חנילום, ועוד פה כמה חבר'ה פה שרצים פעמיים בשבוע שלוש, שיהיה להם, שלא ירגישו שהם איזה שלט פרסומת, אז שמים סמל, קטן, ורצים. אז אשתי החכמה פתרה את כל הבעיה, ונכנסנו, דחתי לעצמי לגרפיקה, מצאתי איזו חולצה באמת שהייתה לי בצבע אחד, איזה ברכת מרתון, צילמתי את זה, עברתי את זה לסטודיו, הוספתי את האסון המורשת, ואת הטקסט מאחורה שזה הסלוגן, אוהבים בחוקים יותר ישראל, בידיים וברגליים, בציפורניים. אני אעצור פה, תודה. רגע אחד, איפה סלוידי, תיזור בלי? איפה עמית? בבקשה, יש לנו איזה משהו צנוע קטן, אנחנו רוצים להעניק לכם כדי שתמיד תזכור, למרות שאת כל הזמן בתוך זה וכל הזמן זה, אז זה עוד בכבוד. אז הם שפתקים! אני רוצה רגע לצאת הזדמנות להסביר לכם שעמית ארד הוא איש של חזון. ואין לי ספק שגם כשאחרי התחתן איתו גם היא הייתה אישה של חזון. והאירוע כולו היום הוא כמובן החזון של הדס הלב. וכן, באחד מגדנו את הכפיים. כולל החולצות שכמו שעמית ארד אמר, היא כמובן נלחמה איתו כי היא אשת חזון והוא איש חזון. איזה מלחמה! וכשחזון וחזון מתנגשים אחד בשני, אז צריכים לראות מה החזון שיכריע באמצע. ויש פה עוד הרבה אנשים של חזון שהיו חלק מהחזון הזה גם באופן פעיל והובילו את הקבוצות. ורון פה, ורובן שדה, נכון. ונריה שם יום הולדת היום. מזל טוב ונריה. ואבישי, ויש פה כל כך הרבה שמות. היום הולדת שמח. ואני חושב שכחלק מהחזון הזה, אז אתם גם מבינים שלא עוצרים בחזון של החגיגות העשור, אלא בעצם החזון הבא זה אין בידן ואין עוד תרצה. זאת אומרת, כל פעם החזון הוא לא חזון לכשעצמו, אלא הוא רק המדרגה על החזון הבא. ותכלס, עמית ארד פה מזמן הוכח ששמיים הם הגבול. כשאני פגשתי אותו בכלל לא האמנתי שאנחנו נעשה אפס קצהו מהדברים שעשינו. אני רוצה להזכיר פה רק מעט אנשי חזון שלא נמצאים כאן היום ושהחזון שלהם היה הקרקע לחזון שנוצר פה בסופו של דבר. החשובה ביותר זו אלה קובלן שלא נמצאת כאן כרגע. ונכון, היא בסרטון שתראו את זה אחר כך. סרטון שקיבלתם במייל. בדיוק. נכון? אני עכשיו מגיע לזה. ואני רוצה להזכיר גם את אריק ליין שכרגע לא, אבל גם הוא מככה בסרטון. ויש עוד כמה אנשים שהיו עוד מאחורי הקלעים בשלב ראשון, כמו יואל בינון, יואל אליצור, ואפילו מאיר כהנא יש לו תרומה, והרב יצחק לוי שגם הוא היה מהמדריכים של ההתחלה, נכון? זאת אומרת, בעצם הרבה מאוד אנשי חזון שעזרו לעצב את החזון הזה, שכל פעם נבנה מחדש מדרגה אחרי מדרגה, ואני באמת חושב שכל הכבוד לאותם אנשי חזון שגם חלק מהחזון שלהם גם קנו לעמית ארד את המתנה היפה הזאת. אז ננצל עכשיו את ההזדמנות בעזרת עוד איש חזון קטנצ'יק שיעניק לאיש החזון הגדול, לסבא של החזון, איזושהי מתנה קטנה סמלית. אז עמית ארד, תקבל עוד איזושהי מתנה קטנה לכבוד החזון. תודה רבה. אתה יכול פעם אחת לתת לי אשתך לעשות משהו ולהקריא את המכתב. מי שבחר את התמונות לסרטון בחר טוב, כולל המרפסת, התצפית, הרזיתים. יאללה, תפתח. כדי שאתה פתח, חזי, בבקשה. רבותיי, כל הטיולים האלו לא היו מונצחים אם לא היה לנו את הזוג הזה. אל תתחבא, אל תתחבא.
זה ברודקו, הוא צלם הבית, כך קראנו לו כל השנים, ותבינו שמדובר באלפי אלפי צילומים. איזה שלישייה. ואף האנש, שכמו שאתם רואים אותו, מצלם, מתעד, וכל מה שיש לנו ביוטיוב זה אברהם מש, והצלחנו לקבל גם את ירון בוצר בשטח, שמסכם בצורה כל כך עניינית, כל כך יפה, ומוציא את הדברים לעיתונות. אז רבותיי, זה לא רק מה שאתם עושים ומה שאנחנו עושים, זה גם מתועד וגם חי וגם ממשיך לחיות, ואני מאחל לעמיתים לטיולים עוד הרבה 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 שנות עשייה ברוכה בארץ ישראל. אמן. אחרונה חביבה, ואז לך דודי. עושים פה קבלת שבת? זהו, שומעים לשבת? יאללה, עמיתים, מתפרגים. טוב, חברים, אני פה בין הגדולים, אבל באמת האירוע הזה אני הייתי אשת החזון, במקרה. יחד עם שתי שותפים שלי שם מאחורה, נריה של היום הולדת וחנה, שמדברת עם רון. ואני פותחת בזה כי זה פשוט כל כך מרגש לראות שאנחנו פה, שזה באמת קורה. מהחיוכים. מהחיוכים מהחיוך של עמית. טוב, ובאמת באירוע הזה אני נחשפתי לראשונה ככה בעומק הדברים עד כמה עמיתים לטיולים זה לא רק החזון הגדול, ואנחנו יודעים את זה, זאת אומרת אנחנו האנשים שמקבלים את המיילים, אני האישה שתמיד צוחה, אני במיכל, אנחנו מקבלים את המיילים, אנחנו רואים את כל הפרטים, אנחנו יודעים לאן נגיע, אבל פתאום באירוע הזה נחשפתי לכמה עבודה יש בדבר הזה, כמה פרטים, כמה החזון הוא שם והכל יורד ממש ממש למטה, איזה 10 ספירות כאלה של עמיתים לטיולים מלמעלה עד למטה וכל הדיוקים והפרטים. אז דבר ראשון, כפיים ענקיות, ענקיות, ענקיות. ואנשים קראו לחזון הזה במילים יפות ולעשייה הזאת. אני רוצה להמשיך עם המילים היפות, אבל גם קצת להוריד אותם לקרקע, להשתמש במילותיה של נעמי שמר, שמדברת על האיש המוזר, ולדייק שאנחנו מדברים פה על אנשים משוגעים. מה זה משוגעים? בדרך לכאן פגשתי איש מאוד מוזר. הלך כמו סערורי, מלמל לעצמו בשקט, וככה אמר, על משכבי בלילות אני שומע כל פעמון גדול מצלצל, ארץ ישראל שייכת לעם ישראל, ובקומי בבוקר אני חוזר ואומר כמו מתפלל, ארץ ישראל שייכת לעם ישראל, והד עונה לי מן הגאיות והזריחה בערים יפה להלל, כמו שאנחנו יודעים בתלמיד שלנו, ארץ ישראל שייכת לעם ישראל, וכך בכל ענות, וכך בכל ילל, וכך יומם וליל, ארץ ישראל שייכת לעם ישראל, והיא שייכת לו לא כדי להחזיק בחיל כיבוש או חיל מצב, היא שייכת כדי לבנות בה את בית חלומותיו, ואני מוסיפה כדי לטייל ולהכיר, וכך בהקיץ בחלום, וכך מדור לדור, וכך מתוך הרגל, ארץ ישראל שייכת לעם ישראל. איש מוזר, אמרתי, תתבייש, סיסמה כל כך ישנה, הרי אתה מחוץ לתחום, מחוץ לקו, ובעיקר מחוץ לאופנה, אבל האיש המוזר לא ענה לי, הוא לא ענה. ואז ראיתי מסביב את המאות ואת האלפים. אתם, אנשים כל כך מוזרים, משוגעים, אנשים כל כך יפים, וקולם במקהלה גדולה כרם הרחק, הרחוק מתגלגל, ארץ ישראל שייכת לעם ישראל. ואז מיושנת ללא תקנה וסנטימנטליות, ללא רחם, אמרתי, אנשים מוזרים, לו יהי חלקי עמכם. אני כל כך... אני מודה על הזכות הזאת להיות ככה בחבורה של המשוגעים האלה, להיות ישראל, להכיר אותה לעומק, לאהוב אותה ברגליים, לחקור אותה בידע ובאינטלקטואל. והמשוגעים האלה הם באמת ככה, זה שני צירים, זה באמת ההנהלה, המשפיעים, המתכננים, וזה אנחנו, אתם, שהולכים כמו משוגעים ביום, בליל, במסעות, שבועות, למען ארץ ישראל. אז תודה רבה לכם שבאתם. רבותיי, תודה רבה. חזרה לעבודות במשטח, סתיו, שבת שלום לכולם, נסיעה טובה, צוותי מנוחה, ביי.